שלום וברוכים הבאים לעוד סרטון של קייפי מיינקראפט. אני דוד ואני בסרבר של עידו, אני לבד פה כמו שאתם שמים לב, והיום אני אראה לכם, אני אלמד אתכם קצת על הפקודה סאמן, שזו פקודה שנוספה בגרסה 1.7, ובעצם היא נוספה כמה סנאפשוטים לפני זה, אבל בעיקרון רשמית יצא ב-1.7, והיום אני אלמד אתכם איך לעשות משהו כזה. מגדל של חיות, שאפשר נגיד גם אם אני רק אצליח לתפוס את זה, כן, לשבת לזה. וואי, אני יעף, כן. אז אני אלמד אתכם איך לעשות מגדלים של חיות. אפשר גם לעשות נגיד סליים, מגדל כזה של סליים, יכול להיות גם סליים כזה, ואז יש לי, כן, סליים, נעביר, כן. אז דבר ראשון, אתם צריכים קומנד בלוק, ונגיד אני אעשה מגדל של אני אעשה תרנגולת על פרה, נגיד. אז אתם כותבים סאמן. דרך אגב, סאמן זה מזמן אנטיטיס. זה אומר שזה לא מזמן רק חיות, זה יכול נגיד גם כמו שראיתם לזמן מיינקארט. אני אתראה לכם עוד מעט גם עוד דוגמה למה זה יכול לזמן. אז נגיד אני רוצה תרנגולת שרוכבת על פרה, אז קודם עושים את התרנגולת, ואז עושים נגיד את הקואורדינטות המוחלטות של הקומנד בלוק, שזה עומד ביחס לקומנד בלוק, זה יהיה ב-X הזה, ב-Z הזה, אבל שני בלוקים מעל זה. אז נגיד עכשיו, כדי לעשות שזה ירכב על שהמוב שכתבתם כאן ירכב על משהו, אתם צריכים לעשות ריידינג, כלומר רוכב, נקודותיים, ואז לעשות סוגריים מסולסלות כאלה, ID, את השם של החיה עם גרשיים כאלה בצדדים, אז נגיד קאו, נסגור, ואז עושים, סוגרים את זה, כי יש פה, כמו שאתם רואים, אחד כזה, ואז יש עוד אחד כזה, אז כן. סוגרים את זה, נגיד נשים כפסור, והנה, יש רגולת שרוכבת על פרה. עכשיו אני אראה לכם עוד דוגמה לאיזה entity זה יכול לזמן, משהו שאני עשיתי. נרקה את האינבנטורי. נגיד, זה כזה, כאילו הקריפר נפל מהשמיים ועכשיו קריפרן, כן. אפשר גם לעשות להם שם ודברים כאלה, אבל נגיד אתם רוצים לעשות יותר מחיה אחת, אז אתם עושים פסיק ריידינג ג ID נקודתיים לא יודע, ויג'ר, ואז אתם שמים עוד אחד כזה, עוד מסולסל כזה, כדי, יש פה עוד אחד פשוט, שספתם פה, אז הנה, פרה שרוכבת על ויליג'ר, ואם אתם נגיד רוצים שזה, זה יהיה אוף. אפשר לעשות גם מוסיפים, עכשיו זה גם אף, כן. אז זה מה שרציתי להראות לכם פחות או יותר. עם אני אעשה עוד סרטונים על הפקודה הזאת, כי נגיד, כמו שראיתם, אני יכול לעשות שם
ואני יכול לעשות נגיד charged creeper, שאם אני עושה summon creeper אז הוא לא... גם אין כזה דבר charged creeper, אין, או super creeper גם אין. רגע, כן, אז תודה שצפיתם, תעשו לנו לייק, קומנט וסובסקרייב ולהתראות.